היי, אני אורית דולגין. עשיתי בדיקה ומצאתי שאתמול במהלך היום דיברתי בטלפון עם 6 אנשים. והתכתבתי בוואטסאפ עם 20. לא כולל קבוצות, ויש לי הרבה כאלה. ואני לא לבד. אנחנו חיים בעידן דיגיטלי. התקשורת בין אנשים היום מתקיימת הרבה יותר בכתב מאשר בעל פה. ומטבע הדברים, גם התקשורת בין ארגונים ולקוחות הולכת לאותו כיוון. יותר ויותר ארגונים מעמידים היום לרשות הלקוחות שלהם ערוצי שירות בתקשורת כתובה. בפייסבוק, במייל, בוואטסאפ, ב-SMS. והעניין הוא שלכתוב שירות זאת מיומנות מאוד מאוד ייחודית. החדשות הטובות הן שממש אפשר ללמוד את זה. בסמינר שלנו, בכנס המיל לשירות וחוויית לקוח, נדבר בדיוק על זה. נדבר על תקשורת בין ארגונים ולקוחות. נדבר על חוויית לקוח בכתב וננתח את כתבויות עם לקוחות. ונלמד כלים פרקטיים ליצירת חוויית שירות בכתב. וגם אני אהיה שם, אז אתם מוזמנים להצטרף וללמוד ביחד איך כותבים שירות מצוין.